הבוקר דיברתי עם אמא של מטופל שלי, היא עדכנה אותי קצת באיך שהולך בבית בתרגילים, וגם היא סיפרה לי עוד משהו מאוד מיוחד ששמחתי לשמוע. אבל שנייה, לפני שאני מספרת לכם מה היא אמרה לי, אני רוצה לתת לכם טיפה רקע על אותו ילד. הילד הזה הוא ילד שמאובחן על הרצף האוטיסטי, ילד שיש לו קשיים בהפקת שפה, אבל מצד שני הוא ילד שמבין המון דברים, יש לו יכולת להבין, לבצע משימות, וגם יש שם קושי של קצת שליטה בתוך הסיטואציות וגם בבית. אז תשמעו מה היא אמרה לי. היא אמרה לי שהיא נתנה לו השבוע לאכול פעם ראשונה תפוז. ממש תפוז כזה. מה זה עושה? אני אסביר לכם עכשיו. כאשר הילד נחשף לטעמים ומרקמים חדשים בתוך חלל הפה, זה יוצר לו עוררות הרבה יותר גבוהה מבחינת התחושה והטעמים, וזה יוצר תנועות של השפתיים ושל הלשון. וזה חלק מאוד חשוב בשביל לייצר הפקת שפה בצורה טובה. אז הטיפ שלי בשבילכם, אם הילד שלכם מתמודד עם קשיים בהפקת שפה, תכינו רשימה של המאכלים שהילד שלכם אוכל. תנסו להבין מה הוא אוהב ומה הוא לא אוהב, איזה טעמים ומרקמים הוא מעדיף, ואז תוכלו להבין שאתם צריכים להכניס אוכל נוסף שיש בו טעמים ומרקמים אחרים.